אז הוא היה חייב לו המון המון זמן, והוא אמר אשלם לך מחר, ובא יום המחר ולא שילם. אז הוא אמר שמע, לא יודע מפני מה, אבל לא יכולתי לשלם במועד המדובר, אבל אשלם לך בעוד נאמר חודש ימים או שלושה. והימים נקפו אחד אחד כדרכה ולא שיל. אז הוא אמר חטאתי, מה פשעי חנפשי, פשוט לא יכולתי לשלם דבר, אבל באמונה אשלם לך ועוד שנה. ואם כבר, לא בבת אחת. וכך נקפו שבע שנים או כמעט ולא שילם. עמד ואמר לו ישרות בפנים, תביט, אני לא רוצה שום עניינים, אני כידוע לך היטב בן אדם ישר בתכלית, ככל שיש ביד אדם להיות, אז למה לנו להונות? פשוט תשכח מזה בכלל, אני פשוט לא אשלם לך